שאלה. אני אגיד כמה מילים על המשמר. את המשמר הקמנו קבוצה של אנשים שהייתה במחאה מתחילתה, בכל מיני סוגים של פעילויות, ואחרי שבעת השבועות המופלאים של ההפגנות הגדולות, החלטנו להתמקד בעניין של הכנסת, ועשינו משם סריה מאוד מאוד גדולה של פעולות עם הרבה אנשים טובים. והיום המשמר מתפקד בכנסת כשהיא קיימת, ועכשיו אנחנו גם מנסים תוך כדי הבחירות כשהיא לא נמצאת, מתפקד כמין גוף אזרחי מסוג אחר, איזה סוג חיה שלא הוקרה מקודם. אנחנו יושבים בכל הוועדות שבהן עוסקים בצדק חברתי, אנחנו מדווחים, פותחים את הפה יותר ויותר בוועדות, משתדלים להציג כמיטב יכולתנו איפה שאפשר, מעלים חומרים לאתר ונמצאים בסריה מאוד גדולה של תקשורות ורישותים עם כל מיני ארגונים אחרים ועם כל מיני סוגים של פעילויות אחרות. אני הייתי פה בחלק מהדיון הקודם, ואני לא יודע עד כמה אתה מתכוון ל5-6 דקות ברצינות, ומה זה נקרא זמן פציעות, אבל אני רוצה בכל זאת לקחת ברשותך צעד אחד וחצי ככה אחורה, להגיד משהו כללי, מעין סוג של תגובה לאופן שבו הדיון מתנהל מקודם וגם לאופן שבו הדיונים האלה מתנהלים בדרך כלל, כי אני חושב שזה חשוב להגיד, ומשם אני אשתמש במשמר כמין דוגמה למה שאני רוצה להגיד. אני חושב שצריך להגיד שני דברים חזקים ושניהם גם סותרים אחד השני בכיף לגבי הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה ולצאת משם. הדבר הראשון הוא ששום דבר לא השתנה לא מ-2011 ל-2010 וכן הלאה, אלא לאורך היסטוריה מאוד מאוד ארוכה שבה כל פעם שמישהו רוצה לעשות שינוי חברתי בכל וריאציה שהיא, הוא מוצא את עצמו נאלץ לפעול בתוך שדה כוח קיים חברתי שבו אמצעי תקשורת כאלה ואחרים בווריאנט כזה או אחר משחקים את התפקיד המורכב שלהם, שרובו מונחה באופן יומיומי על ידי האינטרסים של הגוף במובן הפשוט ביותר, לא צריך בשביל זה שהעורך ידבר עם המול, לארגון יש אינטרסים. האינטרסים האלה נמצאים בתוך הקשר רחב וכן הלאה וכן הלאה, ולכן בכל מקרה תמיד המערכת, כאשר היא בנויה באופן מסוים שדה הכוח הזה, ישמח להשאיר את המצב כמו שהוא, ולא להיענות לדרישות של אנשים לייצר משהו חדש. מצד שני, אנחנו נמצאים כרגע במצב, כמו כל מצב בהיסטוריה, שהוא שונה ואחר מכל מה שהיה פעם. אם אנחנו היום נמצאים במצב שבו אמצעי תקשורת האלטרנטיביים, האלקטרונים, הפייסבוק וכל מה שקורה ברשת וכן הלאה, זה תופעות של מספר שנים, הפרינט נמצא בתהליך של שינוי היסטורי שהקשר בינו לבין המחאה הוא במידה רבה די קלוש, העולם כולו משתנה לכל כך הרבה סוגים של כיוונים, אין לנו מושג מה הולך לקרות עוד חצי שנה, שנה, שנתיים, ואני חושב שבמובן הזה הרבה מאוד מהניתוחים ששמעתי בדיון הקודם, שכולם כמובן נכונים, הם מאוד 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 ממוקדים באיזה מין כאן ועכשיו מאוד ספציפי. אם אנחנו מסתכלים על התהליכים, אורלי אמרה וודסטוק, ואני חושב שאם אנחנו מסתכלים על תהליכים שקרו באמצע המאה ה-19, במערכת היחסים בין העיתונות של הסוציאליזם, העיתונות שניסתה לייצר מצב שבו למשל פועלים במפעל אחד ידעו מה קורה במפעל אחר, איך מתייחסים אליהם במפעל אחר, ואז מגיע הפני פרס של בעלי ההון ומייצר יחס חדש לגמרי לעיתונות כדי לסגור את העיתונים ההם. אנחנו בדינמיקה נורא נורא ארוכה ואנחנו צריכים סבלנות אין קץ במה שאנחנו עושים, ואנחנו צריכים להבין באופן הכי עמוק שבעולם שאנחנו לא נדע ולא לא יודעים ולא נדע לאן הדברים הולכים ובמה אנחנו משפיעים. משום כך, וכאן אני כאילו מגיע לנקודה, משום כך אני חושב שהיחס שצריך להיות לבן אדם שהוא אקטיביסט, לבן אדם שאכפת לו, שרוצה שהדברים ישתנו, היחס שלו למציאות תמיד צריך להיות באיזשהו מובן אותו יחס. מצד אחד המערכת כשלעצמה הולכת לעשות לי קשיים, כי זה באינטרס שלה, וזה באיזשהו מקום עמוק לא אמור לעניין אותי בכלל, אני לא חושב שאנחנו צריכים להמשיך להתרגז על האופן שבו התקשורת סקרה, לא תסקר, כן תסקר וכן הלאה. בכל מערכת של כוח יש סדקים, והבן אדם שרוצה לעשות שינוי צריך למצוא לו סדק
כלבבו, להתנחל בו ולעשות שם את הנזק המקסימלי שהוא יכול לעשות. זהו. עכשיו, במובן הזה, אני חושב שמה שקרה עם המשמר זה דוגמה טובה. בתוך המערכת המורכבת של יחסי הכוחות במדינת ישראל, הכנסת נמצאת באופן יחסי במצב מוחלש אל מול הגורמים האחרים, קרי הממשלה, קרי ההון, קרי כל מיני סוגים של מהלכים תת-קרקעיים עקרוניים בחברה הישראלית ובכלל שאוהבים פחות ופחות את הרעיון הדמוקרטי וכן הלאה. וכתוצאה מהחולשה היחסית הזו, ברגע מסוים של כוח שנבע מההפגנות הגדולות, הכנסת הסכימה שניכנס. ועכשיו היא לא יכולה בינתיים להוציא אותנו. מרגע שנכנסנו לשם, התחלנו לעשות את העבודה שלנו שוב פעם, אני חושב באיזשהו מובן, בלי להתעניין יותר מדי במה שעושה הצד השני. התחלנו לשבת, להסתכל, בוועדה שנתנו לנו לפתוח את הפה, פתחנו את הפה, בוועדה שלא נתנו לנו לפתוח את הפה, עדיין לא פתחנו את הפה, ננסה אחר כך. הכל עניין של משחק כוח, וגם אנחנו משתתפים במשחק הכוח הזה. זה פחות או יותר הסיפור. דקה. מה שקרה במהלך השנה האחרונה, אני חושב כתוצאה מעבודה מקצועית, שזה בסופו של דבר נקודה נורא חשובה בשינוי חברתי, הרבה מאוד אנשים נורא רוצים שינוי חברתי ולא עושים עבודה מקצועית. כתוצאה מעבודה מקצועית, הגענו היום למצב שבו יש באמצעי תקשורת שונים, מוכנות, רצון, שבחלקו, אני מקווה שאף אחד מהחבר'ה שמקבלים איתנו חומר לא נמצא פה, אבל אני אגיד את זה בכל זאת, רצון שבחלקו הוא תוצר של עצלות מקצועית פרופר, לקבל מאיתנו חומרים שמנוסחים על פי האופן שבו העיתונים רוצים לקבל חומרים, התקשורת צריכה לקבל חומרים, ושיש להם משמעות. אנחנו שיחקנו למשל תפקיד לפי דעתי די חשוב, אם לא נגיד מכריע, בסיפור של כחלון, כשכחלון פתאום יצא עם הרעיון של המפלגה שלו, הוצאנו את הנתונים של המדד ופחות או יותר עזרנו להוריד אותו, ועוד כל מיני דברים אחרים שאנחנו עושים. היום תסתכלו בוואלה, ביום של הפריימריז בליכוד, הכתבה הראשית בוואלה זה מדד חברתי שלנו על כל אחד מהח"כים של הליכוד, אם הוא חברתי או לא וכן הלאה. כלומר, אנחנו משחקים תפקיד, אני חושב, היום אמיתי בשדה התקשורתי. אני חושב, במידה מסוימת, בלי להיכנס לכל המערבולת הרגשית הזאת של איך אתם עובדים, למה אתם לא כלב השמירה של הדמוקרטיה, מה נעשה איתכם וכו' וכו', פשוט כך. סדק אחד היה הכנסת, סדק אחד הוא העצלות היחסית של עיתונאים, יאללה, נותנים חומר מהסוג שהם יכולים לקבל, לא שואלים באותו רגע בדיוק לאן זה הולך להביא אותנו, אלא מוציאים את זה לשם. במקומות שבהם לא רוצים לקבל מאיתנו חומרים, נהדר, כמו שאורלי אמרה קודם, וכמו שאנחנו אומרים מפעם לפעם, כשאנחנו עובדים מתחת לרדאר של התקשורת, אנחנו הכי יעילים, וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, המון המון סבלנות, מקצועיות, ומוכנות לחיות חיי גרילה, לחפש כל פעם את הסדק, אני חושב שזה יכול להביא לתוצאה. תודה, אדוני קטרפה. אסמה אגבריה זחל כמידה, מה, אני לא רוצה להגיד על זה גם מילה. בעצם הדיון הקודם הניח שהסיקור של המחאה באמת בהתחלה היה מאוד מפרגן, ודיברו על המחאה כדבר אחד, כאיזשהו מונוליט. עלתה פה קרמן, הנה, קרמן אלמקיאס בסופו של דבר, ושמה איזושהי סיכה קטנה בבלון, והייתי רוצה התייחסות שלך לדבר הזה כפעילה פמיניסטית, פלסטינית, שעובדת הרבה מאוד עם המעמד הנמוך, מפלגת פועלים, באמת עד כמה המחאה הזו היא הייתה מחאה שלכם, עד כמה הסיכור הזה עטף והקיף גם את המקומות האלה. אתה יודע, מספיק סיכה קטנה לבלון, צריך סיכה גדולה. תרחיב, נתעשה את זה כפופו. טוב, אז קודם כל אני רוצה להגיד שיש לי שלוש נקודות ככה שאני רוצה לנסות להעביר בהם את המסר. אז קודם כל, האופן שבו התארגנה לה המחאה היה אקסקלוסיבי, בשני אופנים. אחד, מבחינה פוליטית, מהבחינה הזו, ושתיים, מבחינת הפנייה לערבים, למזרחיים, לפריפריה. כשאתה אומר אתם, אתה מתכוון לא לערבים, אתה מתכוון לנו העובדים, הציבור הפועלים, אנחנו הרוב, לא. זה גם לא המעמד הנמוך, זה המעמד הרחב ביותר, הוא מוגדר. בכל מקרה,
האופן הזה היה, זה מה שהיה עמד באוכריה של המחאה. וכשאני אומרת אקסקלוסיבי מבחינה פוליטית, וזאת הייתה הבעיה המרכזית של המחאה, לא שהיא לא אמרה כיבוש, אלא שהיא לא אמרה לביבי ארחם. סליחה, היא לא אמרה לביבי תסתרק. ברגע שהיא השאירה לו את המנדט להמשיך ולשלוט, ובאה אליו בדרישות ובבקשות, ואלה הדרישות שלנו, דרישות רשימת המכולת, בבקשה תספק לנו את המצרכים, זה הביע חוסר הבנה פוליטית בסיסי, שבעצם הבן אדם נכשל במלא את הצרכים האלה. הוא ממלא רשימת מכולת של אחרים לגמרי, של ה-1%, של הטייקונים, של 20 המשפחות, והם פשוט לקו בחוסר הבנה של הדבר הבסיסי הזה, והם היו צריכים להגיד, לא כמו שהעמים הערבים אמרו למנהיגים שלהם, פשוט תסתלקו. אם הם היו עושים את זה בזמן שהיה להם את כל הכוח וכל הגיבוי, לא רק של 500,000 שצעדו איתם ברחובות, אלא גם של 87% מהאוכלוסייה שלא יצאה לרחוב, שהיו בה גם המזרחים והפועלים והערבים, שאין להם את הפריבילגיה לעזוב את העבודה ולבוא ולמחות, כמו שאנחנו יודעים. וגם הרבה ייאוש יש שם, תכף אני אדבר על הנקודה הזאת. אם הם היו באים ועושים את המעשה הזה בזמן של כוח, הם היו מטלטלים את השלטון והם בחרו לא לעשות את זה מחשש שיגידו שהם שמאלנים. אז הציבור כנראה כשאמר ביבי הביתה היה הרבה יותר שמאלני מההנהגה של המחאה שפחדה שיאשימו אותה בזה שהיא שמאלנית. ואנחנו, כן, אנחנו גם בפעילות שלי הפוליטית והחברתית, אנחנו כן רוצים להוציא את השמאל הזה מהארון, כן, להתגאות בזה שאתה שמאל, כי זה העתיד של החברה, זה האנושות, ולא מה שהימין מבטיח לנו, אם זה מלחמות או הפרטות. אז זה נקודה אחת. הנקודה השנייה באמת בזה שהם הדירו, מה זה הדירו את האוכלוסייה הערבית? הם לא קראו בצורה ברורה לרחוב הערבי, אתם חלק בלתי נפרד, אנחנו כולנו באותו מחנה, אנחנו כולנו היום קורבן של אותו מצב, וגם אם הם בעצם הגדירו את המחאה בצורה כזאת שהיא מחאה של של רוטשילד באיזשהו אופן. אנחנו עכשיו היינו בפנים, בתוך המחאה. אני פניתי לרחוב הערבי ואמרתי, אנחנו חייבים את המחאה גם שתהיה ברחוב הערבי מחאה, כי הבעיות הן דומות, יוקר המחיה, הבעיות החברתיות, וביתר סט הן הרבה יותר גדולות. וכאן אני נכנסת לעניין השני, וזה שברחוב הערבי לא הצטרפו למחאה, וזה ביטא את הנתק שיש בין החברה הערבית לחברה היהודית ובין המנהיגים של החברה הערבית למנהיגים של החברה היהודית. סוג של נתק ששני הצדדים מזינים אחד לשני. אנחנו בשלנו, אתם בשלכם, אנחנו ערבים כערבים יצביעו לנו לכנסת, נמשיך אנחנו לשלוט בציבור הזה כערבי, ולא לגבי הערבים, הרי מזמן כבר סובלים. מה לגבי המזרחים? מזמן עוד יותר. כל הפועלים שאנחנו מארגנים אותם ועובדים איתם, נהגי המשאיות, אנחנו יודעים באיזה מצב הם נמצאים. לכו, לכו לעם, תתחברו כבר for God's sake, תלכו, תראו במה העם עוסק ברדיפה אחרי המזון. אנחנו בימי הפרה-היסטוריה, חזרנו ללקט את המזון. אז במצב כזה אנשים לא יכולים להתפנות עכשיו להתעסק בשינוי פוליטי ולא יודעת מה, הם פשוט עסוקים בזה, יכלו לבוא ולסקר, יכלו לתת יד, להושיט יד, להנה יש אפשרות לשינוי, אנחנו קוראים לחברה הערבית, את מיוצגת בתקשורת, מיוצגת לא כטרוריסטים אלא כאנשים שרוצים לחיות בכבוד ולהתפרנס כמו בן אדם, זה יכל להזין מהצד השני גם איזשהו מהלך, כי צריך להבין יש פה אי אמון מוחלט ואנחנו צריכים להתחיל באיזשהו מקום מהבחינה הזאת. ובדקה האחרונה שנותרה לי, הטענה שלי היא כזאת שגם אם המחאה החברתית, לצערי הרב, ההנהגה שלה קברה את עצמה במפלגת העבודה, שהיא ללא כל ספק שיהיה ברור וגם זה יתברר במלחמה האחרונה, זאת מפלגת המלחמות, ההפרטות, והכיבוש וההתנחלויות, היא לא תביא לעם את הצדק החברתי, כי צדק חברתי לא יקום בלי שלום ובלי שוויון, ובטח לא בצילן של ההתנחלויות, כי זה הבסיס של הרווחה. לצערי הרב, כשההנהגה הלכה למפלגת העבודה, זה היה המשך טבעי לצורה שבה זה התנהל, ואנחנו, ובכל זאת, למרות כל הקושי והמצב הקשה, וזה שאנחנו יודעים שהבחירות האלה לא יביאו את השינוי הפוליטי שאנחנו רוצים. אני חייבת גם לציין עוד דבר, אנחנו לא צריכים רק
ללכת ולפקח אם הם עושים את העבודה או לא עושים את העבודה. מה שנדרש כאן לדעתי, העם צריך לדרוש שינוי פוליטי, זה אומר שצריך להקים מפלגות חדשות, אלטרנטיבות פוליטיות, ללכת לכנסת ולעשות את השינוי, לא לחכות לבוא לפקח על השינוי שנעשה או לא נעשה. אני מאמינה שבגלל שיוקר המחיה הולך ומתעצם, ובגלל שאני מאמינה שהולכות להיות תוכניות צנע וקיצוצים, עכשיו בשם זה שהוצאנו הרבה כסף על המלחמה, עכשיו צריך לקצץ כמובן ברווחה. אני מתארת לעצמי שהמצב ילך ויחריף והשטח כן בוער, אני מרגישה את השטח בוער, אני עובדת בין העובדים, בין הפועלים, ולכן אני מאמינה המצב הזה של השילוב, של העוני, של פערים חברתיים, כן בסופו של דבר יוציא את האנשים לרחוב, והפעם המחאה כדי שתצליח היא חייבת להיות ערבית יהודית וחייבת גם להתחבר לאביב הערבי, למחאות גם שקורים בעולם. תודה. תודה רבה. נעבור לחנוך מרמרי, לשעבר עורך הארץ, היום עורך העין השביעית. בעצם תנסה להכניס אותנו בכל זאת קצת לראש של העורך, לראש של התקשורת. איך אתה רואה באמת סיבה, דיברנו על סיפור מוצלח כמו המשמע החברתי, דיברנו על 2011, 2012, אוכלוסיות שלו, איך אתה רואה את הדברים? כן, אני אנסה לקצר ולתת בעיקר ראשי פרקים, אם תרצו אפשר יהיה לפתח את זה אחר כך. אבל בואו נסתכל רגע אחד קודם כל על התקשורת, וזאת אותה תקשורת, 2011-2012, זאת תקשורת שנאמר מוחלשת באופן כללי על ידי המשבר העולמי ועל ידי סימונים ראשונים של משבר מקומי. אפשר לקחת את זה כנתון, אבל אני לא בטוח שהמרכזיות שלו היא מהותית. יש בכל זאת הבדל אחד בין 2011-2012, שב-2012 מכל מיני סיבות החלל התמלא בסיפור האיראני, חיכו לאיזה מין סתיו, איך נקרא לו, בליסטי, ובהיעדר סדר יום אלטרנטיבי חזק, אז זה בעצם כיחד בימים השחונים של אוגוסט שנה אחרי. דבר נוסף, והוא בעצם, הייתי אומר, חלק מן הכשל של העיתונות, והוא לאו דווקא כשל של התקופה האחרונה, זאת העובדה שהעיתונות פועלת בתבניות מאוד מאוד ברורות, מאוד נוחות להפעלה ברגע שפועלים נכון בצורה מוקדת ומאורגנת, ובעצם היא באיזושהי עייפות כללית שרק סדרה שלמה של גירויים תאיר פרשה, קודם כל תבעיר פרשה ואחר כך תמשיכו לטפל בה עד הנקודה שהקשב פוחד והעייפות משתלטת. אני אומר, מכל הבחינות האלה צריך לראות את ההבדלים בחתך הבא. ב-2011 קודם כל קמו גיבורים. היו גיבורים מזוהים, היו שמות, את השישייה, החמישייה, אלה שהתיישבו ראשונים בשדרה. מתוכם הובחנו אחד או שניים וסומנו. אנחנו מדברים על זירה מובהקת ופעילה ופתוחה 24/7, זה כל הקרנבל של הקיץ במשדרות ובכיכרות הערים השונות עם כל הפעילות הנלווית. זה יצר איזשהו בסיס מאוד נוח גם להכנות ניידות שידור, גם להסתובב מיקרופונים. הציד היה במרחב הפתוח, ומבחינה זאת שוב תזכרו את מרכיב הנוחות, הקונביניאנס, שזה באופן טבעי הכל נגיש, קל היה מאוד להגיע לזה. היה איזשהו נרטיב למחאה של 2011, הוא מוקד בשלב המאוד מוקדם בחינוך, רווחה, בריאות, דיור, ואחר כך באיזשהו אופן הלך ונשחק, הלך והתפזר. הייתי אומר שבמקום שהמסה הגדולה תייצר איזושהי אחדות ובמקביל איזושהי מנהיגות, בעצם המסה התפוגגה, נדמה לי שדפני ליף הגדירה את המחאה כענן, זאת הגדרה יפה בעיניי, ציורית ודי מדויקת, הייתה פה מסה, כל מיני שחקנים באו לעשות בשופינג, אני אגב בתור מי שעמד באותם ימים בראש ארגון קטן לתיקון שיטת הממשל, ניסיתי לפעול במרחב המצומשם הממוקד שעניין אותי, ובלי הפרעה לחפש גורמים שימצאו בזה עניין, כלומר המסר המרכזי התפצל להמון
מסרים משנים, וכאן חברתי בצדק מציגה את העובדה שגם הייתה שאלה פוליטית, כן שמאל, כן ימין, ביבי, לא ביבי, וגם הייתה שאלה, כל קבוצה ומצוקתה, כל קבוצה בסדר יומה, זה מאוד מבלבל ומכביד. הייתי אומר, על ציר הזמן, המחאה של 2012 הייתה שונה, לא במובן של איזשהו קשר. נכון שבמהלך השנה שחלפה התברר ששוק הפרסום נחלש מאוד, שיש איזושהי פגיעה נראית לעין בתקבולים של העיתונים מן התחום הזה, אבל מי שאומר פה היה איזשהו מהלך מאורגן כדי לכבות את המחאה, אני חושב שמגלגל הצידה את הבעיות הפנימיות המהותיות שהן בעיניי העיקר להבדל בין שנה לשנה. אני... פנימיות של המחאה. סליחה? הפנימיות של המחאה. כן, כן, ודאי. מי שמכיר את עבודת העיתונות, האנשים שהם hands on על ה... זרימה של החדשות על סדר היום, בסופו של דבר על העמודים הראשונים או על הליינאפ של המהדורה, אלה אנשים שבאופן אינטואיטיבי לחלוטין הם בגיל הנכון, בחשיבה הליברלית נקרא לזה, ובהרגשה שהמחאה באיזשהו אופן מבטאת גם אותם. אני חושב שזה ניכר מאוד בשנה הראשונה הנלהבת. אני חושב שהיה הרבה יותר קשה למצוא נקודות אחיזה כאלה בתוך התבניות של 2012, ובעיניי זאת הסיבה העיקרית לדרוק בכיסוי, ואני אחזור ואומר במילה אחת לסיכום, אני חושב שהמחאה הלכה לאיבוד, אני חושב שהתקשורת כעצלה, כחלשה וכפועלת בתבניות לא התריכה את עצמה יתר על המידה כדי לחפש אותה, להחיות אותה, ואני גם בספק אם הייתה יכולה לעשות את זה. תודה רבה, חבר. מסר לשעבר משנה ליועץ המשפטי לממשלה. אני יודע מהשיחה איתך אתמול שיש לך הרבה מה להגיד על כל אחד מהדברים. בגדול באמת היינו רוצים גם התייחסות כמובן לאינטרסים הכלכליים. זה עלה בפאנל הקודם בצורה כזו או אחרת, אז הבמה שלך. קודם כל אני לא דוקטור, אבל תודה. קבלי, והדוקטור של כבוד. קצת אני אספר לכם, תראו, הנושא של התקשורת מוכר לי מהרבה מאוד שנים, אני לא מכירים, אבל אני עסקתי הרבה מאוד בנושא של בעלויות סודות בתקשורת, בניסיון למדר את ידיעות אחרונות, מי שליטה ברשת בפעם השנייה, ותוצאה מזה נתנה להם מדלת מלחמה נמשכת בין גלובס ורשת וקשת ובניל על פני שנים. במילים אחרות, כשאנחנו חוזרים לנושא של הדרה, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו את השאלה, ואני לא מסכימה על מה שחנוך אומר, מה האינטרסים שיש לתקשורת. ולתקשורת היו פה אינטרסים מאוד ברורים. תראו, כלי התקשורת בישראל, ויש לי גם הערה מסוימת לגבי המחקר יזהר, ואני רוצה לשאול את השאלה הזאת גם בקול רם. יש לנו איקס כלי תקשורת, בוא נמנה אותם. ידיעות אחרונות וויינט, קצת שונים ביניהם, באותה בעלות. נוני מוזס, בעלות עם אג'נדה פוליטית, כלכלית מאוד ברורה, שצריך לשים עליה את היד, לא ברורה לקורא, ברורה למי שעומד מאחורי, ולכן אמרתי לכם, יש לי עבר מסוים כדי לדעת את הדברים האלה. יש לנו את הטלוויזיה, ערוץ 2, חברת החדשות, שמוחזקת על ידי שלושת הזכיינים, שבין הבעלים שלה זה מוזי ברטיים, זה שטראוס, זה כל אותם גופים שהם בעלי המניות בזכיינים שהם הבעלים של חברת החדשות. אתם צריכים לדעת את זה כדי להבין אחר כך איך התנהלו הכתבים שעובדים באותם מקומות עבודה, אם הם רוצים לראות את החודש הבא. ואת הדוגמה של מעריב, והדוגמה של מעריב בולטת לחלוטין. מעריב היה אז כבר בבעלותו של נובי דנקנר, ויש לנו את הארץ ואת דה מרקר, וזה שני דברים שונים מזהר. וההתייחסות במחקר להארץ תוך התעלמות מוחלטת מדה מרקר לא ברורה לי, אלא אם יש לבעלי המחקר איזושהי אג'נדה אחרת שהיא לא גלויה לנו, ואני רואה אותה בבעייתיות מסוימת, כי דה מרקר שונה לחלוטין מהארץ. הארץ הוא קו פוליטי, לא מעניינים אותו הנושאים הכלכליים, מעניין הוא עיתון שמאל, מרכז שמאל, פוליטי, כלכלי ימני, הארץ, דווקא דה מרקר, שהוא עיתון כלכלי נחשב, עיתון כלכלי ימני, הוא עיתון כלכלי ליברלי, שמשנה את הזויות שלו ובעצם תומך במחאה החברתית, מהרגע שזו שמה על סדר היום את אותם נושאים שדה מרקר מקדם,
ושהארץ מתנגד לו. אתם לא תמצאו כתבה על טייקונים כמעט בארץ, אלא אם כן במקרה העורך של דמרקר כותב את כתבת המערכת בארץ. ולעומת זאת לא תמצאו בדמרקר ויכוחים על שלום תמורת שטחים, אלא אם כן מישהו חלה וכתב מאמר באותו יום. ולכן כלי התקשורת שונים באג'נדות הגלויות, אבל עוד יותר שונים באג'נדות הסמויות שלהם. גלובס, גלובס בבעלות אליעזר פישמן, יש לכם איזשהו ספק שגלובס לא היה תומך במחאה ולו יום אחד? אז מה קרה לנו פה בתקשורת אחרי שסקרנו באופן כללי את השחקנים וערוץ 10, שאנחנו יודעים שערוץ 10 יש לו בעלים מקרטע, וכתוצאה מזה מקיים את החוק הכללי של, שאני קוראת לו, שככל שיש לך יותר עניינים על הראש, אתה פחות מתעסק בלבדר את העיתונות רגע גלי צהל, ולכן יש פה חופש פעולה מסוים. אותו דבר גלי צהל משתנה עכשיו לחלוטין. מה קורה לנו בעצם בחודש הראשון? בחודש הראשון ידיעות בוויינט חושבים שזאת מחאה פוליטית נגד ביבי. ולכן הם מזדהים עם המחאה. ברגע שכי האינטרס והאג'נדה שלהם היא אג'נדה פוליטית, נמשכת להילחם בביבי נתניהו, אני עכשיו לא מדברת על דעות פוליטיות, ולקדם את ציפי ואולמרט וכל מי שלא צריך בעניין הזה. זאת האג'נדה הפוליטית של ידיעות, תוך כדי הגנה ברורה על בעלי ההון והמפרסמים. ולכן את תמצאי שם מעט מאוד דיונים על ריכוזיות. סבר פלוצקר בהתחלה אומר, אני, ריכוזיות זה דבר נפלא, ורק כשאין ברירה אומרים שריכוזיות זה דבר בעייתי. לכן ידיעות אחרונות בהתחלה מחבק את המחאה, אבל ברגע שהנושאים של המחאה משתנים והופכים לא להיות נושאים פוליטיים דווקא, אלא נושאים כלכליים חברתיים שמשותפים להרבה מאוד אנשים, אולי לא לכל השכבות, אני מסכימה איתך, ידיעות אחרונות יוצא ממנה, מתחיל לדבר נגד ומתחיל להראות את הבעייתיות של המחאה. ואז הוא נאחז באותן נקודות שחנוך מדבר עליהן, שהן נקודות לגיטימיות שאפשר לבקר אותן, ומתחיל תהליך הדה-לגיטימציה של המחאה. והיחידי שנותן לה לגיטימציה להמשך הוא דה-מרקר, לא הארץ, בשום פנים לא הארץ, כי היא כבר לא פוליטית. ולכן אם יש מקום למחאה מסוים במדינת ישראל, דווקא מחאה של 2011 הוכיחה שמחאה חברתית, לצערי הרב, לצערי הרב לגמרי, שמחאה חברתית חזקה יותר ממחאה פוליטית. ומחאה פוליטית חלשה, מפולגת, מפוצלת, ולכן התקשורת מכל מיני סיבות, חוץ מוויינט וידיעות, לא יחבקו אותה לגמרי. עיתונאי השמאל, עיתונאי ימין, ישראל היום וכל אלה ומעריב שלא יהיה בכלל יותר, כי הוא צלבנס מישהו בימין. לכן כשאנחנו צריכים להבין אם אנחנו מחפשים את הבמות האלה כדי לקדם בתוכה את התקשורת, את הוויכוח הפוליטי ואו החברתי, אנחנו צריכים להבין שהבמות האלה נשלטות בידי בעלי אינטרסים שיש להם אג'נדה ברורה, ברובה סמויה מהעין, ובחלקה דמרקר גלויה לחלוטין בנושאים שמעניינים אותו. ואת זה צריך לשים על סדר היום. ולכן השאלה היא, האם תיתכן תקשורת אלטרנטיבית? איך מפתחים אותה? איך נותחים לביטוי? ולצערי הרב, זה הנושא שמעניין, והנושא שאין לו היום מענה. כי ככל שהתקשורת נמצאת יותר בקשיים, המעמד של המפרסמים, ואני עוד לא מדברת עכשיו על האינטרסים האישיים, מי אוהב את זה, ואיזה כתב אוהב את זה, ומי של מי ומי של מה. ואני לא מדברת על הטלוויזיה החינוכית, שהיא ידו הארוכה של גדעון סער. זה כדי שיהיה לנו ידו הארוכה השליטה של שר החינוך. ושלא לדבר על רשות השידור שהיא בשליטת ביבי נתניהו. וגלי צהר בשליטת משרד הביטחון. אתם צריכים אנחנו כאזרחים, אפרופו המשמר האזרחים, צריכים להבין שאין כלי תקשורת פתוח לדיון פוליטי. מה? המפרסמים מחזיקים את התקשורת. התקשורת פועלת למטרת רווח. התקשורת שפועלת שלא למטרת רווח היא בשליטה פוליטית ובדריסה פוליטית. התקשורת שפועלת למטרת רווח תלויה בחסדיהם של המפרסמים. ברגע שהשיח הוא שיח חברתי שפוגע בדמויות ברורות ובסדר החברתי הקיים, המחאה לא תקבל מענה מכלי התקשורת שחיים על הסדר החברתי הקיים. לפני שאנחנו מעבירים לקהל, יש פה לפחות בקשה אחת לתגובות קצרות, אבל ממש דקה וחצי, דניאל, חנוך, אסמה, שלכם.
לא דיברתי על המכון לדמוקרטיה. המכון לדמוקרטיה, בוא נראה מי עומד בראשו היום. כמה מזכורת? כן, שלום. אני חושב שהחלוקה לדה-מרקר ולארץ, וזה אני אומר כמעט מתוך הפוזיציה, היא, הייתי אומר, היא לא חלוקה נכונה, ראשית בגלל אחדות הבעלות. אני חושב שהארץ פועל מאז ומתמיד כארגון שיש לו בעלות מאוד מצומצמת ומאוד דומיננטית, וגם אם יש כאן בעצם שני עיתונים שפועלים במקביל, הרי לארץ המעטפת, בנסיבות האלה אין היום אמירה כלכלית משמעותית. באופן טבעי, הדמרקר בחלוקת התפקידים החדשה הוא העיתון שסדר היום האזרחי מגיע בו לביטוי, ברוב המקרים לביטוי מרשים. אני בכלל לא הייתי סופר את הארץ המעטפת כיחידה אוטונומית להקשר הזה. זה דבר אחד. עכשיו, הדיאלקטיקה של ההון והשלטון, בואו רק נזכור, היא לא התעוררה ב-2010. מדובר, אם הזכירו את ידיעות אחרונות ונגזרותיו, אז אנחנו מדברים בדור שני וחצי של משפחה ששולטת בענייני התקשורת, וגם בזה אין חדש כשלעצמו. פישמן גם הוא שחקן ותיק בזירה, איך להגיד, מי שקורא קריאה מתקדמת אולי יכול לזהות ניואנסים של טביעת אצבע. זה לא המקרה של מעריב כמובן, במעריב גם הכל היה בוטה מאוד. זה היה חלק מן העובדה שמעריב בשנים האחרונות הוא בסחרור באמת טרגי בגלל חילופי הדברים האלה. אני בעצם רק אומר דבר אחד, אילו הייתה המחאה של 2012 נמשכת בווליום של 2011, אין לי ספק שלמרות כל ההשתקפות הרנטגנית שדידי מציגה כאן, אני חושב שהייתה מקבלת כיסוי משמעותי. אני מוכן... אבל חנוך, התזה בפאנל הקודם, תני יצג את זה, הוא יצא בדיוק, יצג את זה בצורה מאוד חזקה, שהתקשורת ממש יצרה את המחאה. כלומר, בשלב מסוים היא נתנה לה הרבה מאוד כוח, והיא יצרה את המחאה, אז זה בספירה. אני רק רוצה להזכיר דבר אחד, שיש היום תופעה מוזרה שהתקשורת מושכת לרשתות החברתיות כל מיני אייטמים של 30 מיני קונטנט, ואחר כך, בהקשר הזה. נדבר על זה. אוקיי. אני רוצה להגיד משהו אחד כללי לגבי השאלה של מה קרה עם השבעה שבועות האלה הראשונים. כבר יש לנו כאילו שנתיים, 2011-2012. מה שיש לנו הרי בסופו של דבר זה קצת יותר משנה, שתחילתה הייתה בשבעה שבועות מסוימים. עכשיו אני חושב שאין שום דרך להבין את השבעה שבועות האלה, אלא בעיניי הדרך הבאה, כמו סנדי, ההוריקן, הייתה סופה שהסתובבה בעולם, היא מסתובבת בעולם כבר כמה שנים. היא נוחתת לרגע בצ'ילה ופעם ביוון ופעם בקהיר ופעם פה ופעם פה, והגיעה אלינו הסופה והתיישבה אלינו שבעה שבועות, ורוח אלוהים ריחפה על פני המים בשבעה שבועות האלה, ואלוהים יודע, כל מי שיצא לו להיות בתוך השבעה שבועות האלה יושב ומתגעגע לדבר הזה כל יום. אוקיי. ברגע שנוחתת סופה מהסוג הזה במקום כלשהו, אין שום מצב בעולם שהתקשורת לא תסקר את זה 24 שעות ביממה. זאת סופה. נגמרה הסופה, ובמובן הזה אני חושב לא היה מצב שזה יימשך עוד שבוע ועוד שבועיים. זה היה במובנים רבים אסון אם מישהו היה מצליח למשוך באופן מלאכותי את הסופה הזאת מעבר לשבעה שבועות. הייתה דינמיקה אמיתית, חלק ממנה היה גם הדעיכה שלה, כמו שסופה דועכת. בדעיכה יצא המון חרה החוצה, סליחה שאני מתבטא בצורה הזאת, וגם הדבר הזה הוציא להרבה אנשים את החשק. ואני מסכים לגמרי עם חנוך, שלהאשים את התקשורת לפעמים, זאת דרך להתעלם מהעובדה שמי שהיה מעורב במחאה בשבועות הראשונים עשה גם טעויות מאוד מאוד גדולות. אבל מרגע שהסופה הזאת ירדה, חזרנו למצב כמו שהוא, כמו שתמיד היה. אין שום הבדל משמעותי בין המצב של היום למצב של החל מאמצע המאה ה-19 בעיתונות הבריטית, אבל גם בכל מקום אחר שאתם רוצים. ובתוך הסיטואציה הזאת, אם מי שיכול לשחק, משחק, ומי שלא יכול לא משחק, זה עניין של משחק כוח. לכן אני אומר, מי שהצליח בתוך דה-מרקר לייצר, בתוך הקונסטלציה שאנחנו מדבר על, לייצר בתוך דה-מרקר, וגם במובנים מסוים בתוך כלכליסט, בעיתונים הכלכליים, לייצר צמיחה
של הזהות של מוסף כלכלי, שזה היה דבר בלתי קרי, למשהו שיש לו משמעות חברתית, ראה סדק, נכנס לסדק, ניצל אותו, וכל אחד מהעיתונאים בעלי המצפון פה שיש לו סדק, שייכנס ויעשה כמיטב יכולתו ולא יגלה לאחרים שזה משהו. אני רוצה להגיד שאין ספק שיש כאן יחסים דיאלקטיים בין שני הדברים, גם במצב שהמחאה התנהלה בו וגם באינטרסים של התקשורת. הדברים, זאת אומרת, יש גם לפה וגם לפה. אין ספק שהמכה שספגה התקשורת, כלי התקשורת, בזה שהפרסומות ירדו בעקבות כל האנטי, כל העליהום על שטראוס ועל הקוטש ועל זה, אז הם גם עשו את השביתה האיטלקית שלהם. גם הם שחקו בעניין הזה. לא הייתי, אז אני רק מציינת את זה, אבל בכל זאת אני כן אחזור לעניין הזה של מה האלטרנטיבה. אני חושבת שכדי שיהיה לך את האפשרות, מאחר והתקשורת היא נשלטת על ידי בעלי ההון, אני חושבת שהפתרון צריך להיות, או קו אחד לפחות של פתרון, זה לארגן את העובדים, זה לארגן את תנועות הנוער, זה לארגן כוח חברתי פוליטי בשטח. שיהיה הוא הבעלים בסופו של דבר של כלי תקשורת אחרים. כל עוד הסיפור הזה נשאר רק במחאה אמורפית, מעורפלת, אזרחים, ככה משהו שהוא לא קשור למשהו שהוא בא לבנות כוח מאורגן בשטח, אז זה משאיר את הכוח בסופו של דבר, את הכוח הפוליטי והכלכלי בידיים הלא נכונות. יש לנו רק בעיה עם הכוח הכלכלי המאורגן כשהוא מילא עיני. ואני רוצה רק להזהיר בפני הדברים האלה, כי זה ברור גם החיבור שבין, שהמחאה התחברה באיזשהו שלב ליו"ר ההסתדרות, שהתחבר גם לטייקונים, שהתחבר לממשלה, וכל הדברים האלה היו בהקשר כזה. אני רוצה להתייחס לנושא אחר, וזה הנושא של השפעה של סנדי או המחאה. תראו, ברגע שהייתה המחאה ב-2011, כל ניסיון נוסף נמדד בדיוק כמו סולם ריכטר אל מול הסופה הקודמת, ומושתק בעקבות זאת, כי הוא לא מגיע לעוצמות האלה של 400 אלף איש. ולכן קל מאוד לעשות דה-לגיטימציה לכל התארגנות חברתית נוספת וחדשה, כשהיא לא מגיעה לממדים שמו שהיה אחרי סברה ושתילה, אתם לא זוכרים, אני זוכרת, של הפגעה של 400,000. זאת אומרת, לא סתם 400,000 ו-400,000, זה המספר שכתוצאה ממנו התקשורת לא מתעלמת. אבל עד שמגיעים אליו, יש התעלמות מוחלטת מהדבר הזה בכלי התקשורת הקיימים, אלא במקומות איזוטריים, ולכן השאלה איך מתמודדים עם התופעה הזאת. וזה דבר שמפריע לי במיוחד, כי זה אומר שכל שינוי חברתי שלא יקפוץ מ-0 ל-400,000, לא יכול לקבל או לא מקבל את התהודה הנאותה של השיח התקשורתי, אלא אם כן הוא הזוי, אלא אם כן הוא איזה מין שמאל קיצוני הזוי, שבמילא קל מאוד לעשות את הדה-לגיטימציה. לכן תהליך הדה-לגיטימציה להתארגנויות חברתיות שבאות לשנות את הסדר הפוליטי או את הסדר החברתי, הוא קל מאוד וקל מאוד עוד יותר לביצוע אחרי הסופה של 2015, ומזה אני מודדת. ומכאן החשיבות של המשמר החברתי, או של הטלוויזיה החברתית, או של כל אותם ארגונים אלטרנטיביים שיכולים ליצור מסה של אנשים סביב נושאים מסוימים, והם לא דווקא חייבים להיות נושאים פוליטיים, כאן אני בכל זאת מנסה עוד להחדות מחאה מסוימת, אלא נושאים חברתיים משותפים, שניתן ליצור מסה שממנה אי אפשר להתעלם, כי אחרת אנחנו קצת דום, וזה הדבר שבעיקר מפחיד כאשר עוסקים בשינוי חברתי. אז אני מסכימה איתך, צריך לנצל יתרון לגודל, צריך לפתח אותו, גם אם יש חילוקי דעות פוליטיים, לא בטוח שהנושא השמאלני או השמאלי, בין אם אני מסכימה לזה ובין אם אני לא, הוא הגורם המאחד. החשיבות ליצור גורם מאחד היא גדולה, כי השלטון הנוכחי הוא לצערי הרב השלטון הבא. ולכן איך מתמודדים עם הבעיות החברתיות והכלכליות היא הנושא. וזה יחזור לזה. איזהר, קודם כל אתה רוצה להגיב להערה שהייתה פה, המתודולוגית? אני מקבל את ההערות שלך ואנחנו ערים לזה. ואחד הדברים שנמצאים באג'נדה שלנו, זה להתחיל לבדוק את העיתונות הכלכלית. קיץ 2012, אין ספק שלא היינו נוכחים ברחובות מספיק. אם היו 100,000 איש ברחובות, אז עיתונאים היו יכולים אולי לדווח על 30,000 איש בהפגנה, אבל עדיין לא היו 100,000 איש ולא היו 50,000 איש ולא היו 30,000 איש, היו אולי 20,000 איש בהפגנה הכי גדולה שהייתה. אז מבחינת, ויש משמעות למספרים בעניין הזה, כי הם מבטאים איזשהו גיבוי ותמיכה של הציבור, כאילו אנשים שיוצאים החוצה, זה אומר שהם מזדהים איזושהי מטרה.
אז זאת נקודה שבה המחאה נכשלה. המחאה, הייצור האמורפי הזה, כאילו כל כך שונה. וזה מביא אותי לנקודה השנייה, שהמחאה של 2011 הייתה מחאה מאוד עממית, ספונטנית, והתקבלה בהתלהבות. המערכת הפוליטית לא הייתה ארוכה בכלל לדבר כזה. מי בישראל מאז 82 רגיל להפגנות של עשרות אלפים ברחובות שבוע אחרי שבוע? זאת אומרת, מי בכלל דמיין שתהיה פה הפגנה של 400-500 אלף איש? בהמון מוקדים. זה משהו, זה חריג. זאת נקודת אי רציפות בהיסטוריה של המקום הזה. ולעומת זאת, ב-2012 המערכת הפוליטית הייתה מאוד מאורגנת. אנחנו ראינו אותה, ואני הייתי שותף לארגון של לא מעט מההפגנות, ואנחנו ראינו איך הגייסות של דרור ישראל, מפלגת העבודה, מגיעים בצורה מאוד מאוד מסודרת. הייתה פה את ההפגנה הזאת של כל העם אופוזיציה. היו שם נראה לי יותר חברי כנסת מפגינים חופשיים. צריך להבין שיש פה עימות פוליטי, זאת אומרת, הם נערכו לתוך קיץ 2011, וגם בתקשורת, גם בתקשורת, בשיקוף, מה שאנחנו רואים בתקשורת, זה את ההתנגשות בין שני הגושים האלה, בין ישראל היום לארץ, את ההתנגשות החזיתית הזאת. זאת הנקודה השנייה, זאת אומרת, מה שאני רואה... לידיעות. סליחה? בין ישראל היום לידיעות, לא לארץ. אני חושב שזה ארץ, אני יודע איזה עניין, את סימן שני ציורים. את הציור הפוליטי, את הציור הרפואתי. ישראל היום דה מרקר, לצורך העניין, לפי הסימון שלה. בין עיתונות שתומכת במפלגת העבודה בצורה מפורשת או לא, ובין עיתונות שתומכת בראש הממשלה. זה הציר. ורוב ההפגנות, חוץ מההפגנה של השני במאי, ואולי... וההפגנות קטנות יחסית בפריפריה שלא קיבלו... זה למשל ההפגנה שהייתה בבאר שבע, של מה שנקרא מתווה הקיץ, הייתה הפגנה בבאר שבע, 500 איש, באו אוטובוסים מהמרכז, כן? ארגנו את ההפגנה הזאת במשך שבועיים, לא שום דבר מפלגתי, ודפני ליף תקע איזשהו אוהל בבימה שם, מול הבית קפה המסריח הזה, כן? זכו לי שאני מתבטא ככה, אבל... ודפני ליף קיבלה בארץ כתבה של 5 פסקאות, וההפגנה של 500 איש בבאר שבע קיבלה 2 שורות. בסוף, כמו כן נערכה בבאר שבע. יש פה שאלה של מה מסקרים. יש פה שאלה של מה מסקרים ואיך מסקרים, ויש עוצמה אדירה לתקשורת, ביכולת שלה להעצים או לסרס מחאה חברתית. והנקודה האחרונה, לגבי כניסת התקשורת החופשית. וזה תהליך שאנחנו נמצאים בו, צריך להכיר בו וצריך להילחם בו. התקשורת החופשית של ישראל נמצאת בתהליך של קריסה. למה אני אומר את זה? יש שתי תקרות זכוכית. יש תקרת זכוכית פוליטית בערוץ השידור הממלכתי, בערוצי השידור הממלכתיים שכפופים למשרד ראש הממשלה, ולכן עיתונאי שהוא יותר מדי ביקורתי לא יצליח שם להגיע לדרגים הגבוהים, או שימצא את עצמו בסופו של דבר בבית, ויש תקרת זכוכית אתית בתוך העיתונות המסחרית. כיוון שעיתונאי שיותר מדי ירשה לעצמו לתקוף את ההון או לתקוף את הטייקונים, גם כן נמצא את עצמו בסופו של דבר בבית, הוא לא יקודם, הוא לא יגיע להיות עורך ראשי, או שהוא יגיע להיות עורך ראשי, אבל הוא לא, בסופו של דבר יחסמו את הדרך שלו. זה מה שאני רוצה להגיד, ולכן האופציה צריכה להיות או סדקים, כמו שדני אמר, או למצוא סדקים ולהרחיב אותם כמה שאפשר, לתקוע את הסימני שאלה האלה בתוך המערכת הקיימת, או למצוא את כל האנשים האלה ש... יוצאים מתוך המערכת, שהם יותר מדי בועטים, שהם יותר מדי כביכול, פחות מדי יסמנים, ובעזרתם לכונן גופי תקשורת עצמאיים, קואופרטיב תקשורת, עיתון, אולי גם ערוץ משדר. תודה רבה יוס. דוגמה חיובית וחיובית. תקצרו יותר, אבל הדוגמה החיובית זה באמת, אנחנו מאוד נשמח לשמוע כל מיני המלצות להמשך. אז במובן הזה מצוין, יש הרבה שרוצים לדבר, אנחנו רוצים שכולם, אז תעשו את זה בקצרה, יפתח. טוב, אני רוצה להתחבר לנקודה. למה שומעים? אחת הנקודות שיוסי הזכיר אותה, קשורה לאופן שבו התקשורת, אופן סלקטיבי סיקרה דברים מסוימים בגל המחאה ולא סיקרה דברים אחרים. ודניאל אמר שהמחאה שהייתה בארץ הייתה קשורה, והתקשורת כמעט לא מסבירה את זה לבין כמה עיתונאים. קשורה לגל המחאה שהיה בעולם. אני הרגשתי בתור קוראי זאת עוד לפני שהמחאה פרצה, שהתקשורת חיכתה למשהו כזה. חיכתה למקבילה של אביב ערבי, וכשהיה מחאה את הקוזץ שלי, זה נראה משהו מטומטם לחלוטין, אז קפצו על זה, כי הנה ציבור יוצא בפייסבוק גם בארץ. זאת אומרת, הייתה ציפייה.
אבל מה שלא נגעו בבקשה לזה, והייתי שמח הכי כחסו, זה אופן שבו, היות שלא הייתה תנועת מחאה, כן, את הסיסמה שאני מנסה למכור אותה, לא הייתה תנועה, היה גל של כל מיני קבוצות, הייתה הצטברות, עם כל מיני קווים אידיאולוגיים בתוכו, ועם כל מיני מאפיינים גיאוגרפיים ואתניים ואחרים, כל מיני קווים. הסלקציה שהתקשורת עשתה השפיעה, א', על אופן שבו הציבור הכללי תופס את המחאה, ואיזה קווים בה השפיעו יותר ואיזה פחות, והיא גם לדעתי השפיעה מאוד על הצורה שבה אנשים שמעורבים במחאה תופסים את עצמם. זאת אומרת, הם תופסים את עצמם כגוף מונוליטי, חלקם הגדול כי הם ניזונים מהתקשורת, הם קראו על עצמם מאמרים בתקשורת, וחלק מהבעיה אפילו הפנימית של, עכשיו אני מתחיל להאריך, אז אני מתעצל, של ההתארגנות הפוליטית של המחאה עצמה, שאנשים לא הבינו בתוך מה הם פועלים. חשבו שהם פועלים בתנועה, הם לא פעלו בתנועה, הם פעלו עם המון מחלוקות שהתקשורת לא סיפרה עליהם, על קיומן. ואני חושב שזה, למשל, דה מרקר זה דוגמה קלאסית, אני עשיתי בדיקה לפני כנס שהיה לנו בבאר שבע. זהו, אז אני רוצה, אולי זו דוגמה טובה כי אפשר להתייחס את זה. מה דה מרקר כשהוא עשה את הגיליון שמבשר על מחאת הקיץ, שהוא כתב עליה לפני שהיא קרתה. הוציאו גיליון מיוחד חגיגי עם ציור של מדורה ובישרו על המחאה שהולכת לפרוץ ועברתי על זה, היה שם המון כתבות על יוקר המחיה ועל הגדלת הפרוצה זה היה אחרי פרוצה המחאה המילה דיור ציבורי הופיע שם, מה? זה היה אחרי פרוצה המחאה, אתה מדבר על חומרים שמהם עשוי המחאה לא, לא, 2012 שהם ניסו ללוות את זה מחדש, ללוות את זה ציורי מדורה הגיליון הענק הזה כלל לדעתי ארבעה עמודים שהוקדשו לישראל לקראנו ולא כלל את המילה דיור ציבורי לדעתי בכלל זאת אומרת, ניסו למשוך את זה לכיוון מסוים כמובן שלא סיפרו את הפריפריה, למעט אולי שני עיתונאים ריכוזיות ורקמה כן, אז אני רוצה אולי נהדר, אורי טוב, אני מרשים למה שאומר יפתח ואני קצת מתפלא, אנחנו לא למדנו את הלקח כי בעצם מה שגם דידי אמרה שבעצם מה ש... הניע חלק מהתקשורת לפעול זה היה הסיפור הפוליטי ויש לי הרגשה, שלא למדנו את הלקח ואני אומר את זה מיום הראשון של המחאה וכל מאהל חברים, אף אחד לא ישים לכם לב אליכם אם לא תציגו אידיאולוגיה פוליטית מסודרת בדרישה להחלפת השלטון כל היתר זה בולשיט כי כל היתר זה לדבר על נושאים אלה ואחרים ספציפיים ולא על המכלול. והמכלול הוא תמיד כלול באידאל, באידיאולוגיה, הוא אף פעם אי אפשר לפרוס אותה. ומה שאספה אמרה בבצדק, ישבנו באומר פחם. היה מאהל באומר פחם, היו שם לא הרבה, 20-30 גברים, נשים לא הגיעו לשם, 20-30 גברים ישבו ברוב אימים. ומול אומר פחם, ושאלו אותנו, תגיד למה, אף אחד לא מזכיר, כשעומד על הבמה במרכז תל אביב, לא מזכיר שיש קבוצות ערביות שיוצאות ופועלות. באותו הדבר היה בפריפריה במעלות, באותו הדבר היה ביוקנעם. חברים, עדיין המחאה הזאת הייתה מחאה תל אביבית, אשכנזית, לבנה, חבל לנסות לטשטש את זה. ואם לא נלמד מזה לקח, שהמחאה חייבת להיות פוליטית, שהיא לא מהפכה, אלא כמו שאורלי אמרה, היא מהפכה, אנחנו לא נעשה שום דבר. טוב, בואו נעבור מפסקאות לסמסים. דנה. דנה ממן, הייתי מהמובילים של המחאה, אני ככה בעדינות, ונעשה לדרוך. אני חושבת שיש משהו שאנחנו קצת מתעלמים ממנו. אני חושבת שכולנו כאן בחדר, אז עד אנחנו מאוד מאוד פוליטיים, אנשים מאוד מאוד פוליטיים, ואז אומרים, המחאה הייתה צריכה להיות פוליטית, ואם היא לא פוליטית, אז ככה וככה. או שאנחנו מאוד מאוד שמאלנים, אני חושבת שאפשר די להכליל כאן כולם, שסך הכל מאוד מאוד שמאלנים, ואז חברתי זה בהכרח שמאלני, ואז בהכרח מישהו לא, אז הוא לא חבר. כאילו, כל הדבר הזה, אני חושבת שהציבור הוא מורכב בהרבה. הציבור, יש כאן איזשהו עיוורון מאוד מאוד גדול לזה שיש הרבה מאוד אנשים שיצאו מהבית כי רע להם, פשוט רע להם, לא טוב להם, ככה, לא כי הם רוצים להחליף את ביבי, לא כי הם לא רוצים להחליף את ביבי, לא כי הם רוצים מדיניות כלכלית נאו-ליברלית או סוציאל דמוקרטית, לא, הם לא בתוך כל השיח הזה וכאילו אנחנו לא יכולים להתעלם מזה. העובדה שהתקשורת חיבקה בצורה כל כך גורפת, את הארבעה וחצי אנשים האלה שנחתו ביום הראשון של רוטשילד
על הכלוליסיות שלהם או על המניפולטיביות האינסופית שלהם, וכאילו ברצינות, אני מכירה אותם אחד אחד. אז העובדה שהתקשורת חיבקה אותם בצורה הזו גרמה לזה שברגע שהם הלכו והיה להם את האג'נדות הפוליטיות שלהם, התעלמו לחלוטין מהעם, והעם עדיין לא מרוצה, והעם עדיין לא מאושר, והעם עדיין לא סוגר את החודש, ועדיין לא דיור ציבורי, ואין לנו את כל הדברים האלה. עכשיו, ההשלכה של החיבוק הזה של התקשורת היא השלכה שהיא פטלית. אני יושבת היום, אני נפגשתי שנה וחצי מהחיים שלי רק לדבר הזה, ואני פשוט, כאילו, אני חונקת מאוד כל הזמן, כי ההשלכה שזה היא עצומה, ההשלכה של להתעלם מכל האג'נדות ומכל האינטרסים הזאת היא, זה שובר, באמת שובר את הלב, מה שקרה כאן בשנה וחצי האחרונות. תודה. עודד הון, בלי שום קשר להון שלטון, רק השם. פעיל אזרחי, פעיל בחברה האזרחית כבר 30 שנה, ואני חושב שחלק מהחברה האזרחית שהייתה קיימת ופעלה, גם כן הייתה לה השפעה על הזה. אבל אני עובר, אני מקצר. סיפור אישי, אני מתגורר ליד שדרות רוטשילד, השתתפתי בכל ההפגנות, ניגשתי אחרי שבועיים לדפני ליף ואמרתי לה, אם לא תארגני 15,000 איש, תרדי דרך ישראלי למספר אחד, לכביש מספר אחד, ביום שני כשהכנסת, כשחברי הכנסת נוסעים מתל אביב לכנסת, ואם עלות, אז לא יקרה שום דבר. זאת אומרת, אני בהחלט, ואני רוצה לשאול את חברי הצוות, אני מטיף, וגם פורסם, אני מטיף לאלימות. מהי אלימות? אפשר להתווכח כמובן מה זה אלימות. יש אלימות. יש חופש דעת. יש חופש דעת. ויש אלימות. אם הטייקונים ואלה נוהגים כלפינו באלימות כלכלית, ואלימות חברתית, ואלימות פוליטית, למה שהלכנו, שמובילים את הדברים האלה, לא ננהג גם אצלנו, או לנסות זה. ואני יודע את כל זה, אבל אני רוצה לשאול את חברי הצוות, את הקהל פה, מה הם חושבים על אלימות בדברים. דוד, עמית, ואחר כך אנחנו... לגבי מטאפורה של הסופה, אחרי הסופה, צריכים להסתכל על תוצאות, מה נשאר אחרי הסופה. אני זוכר סופה אחת שהיה ב-91 במוסקו, היה רק שלושת הימים, אחרי שלושת הימית היינו בלי שלטון טוטליטרי, בלי שלטון בכלל ובלי במדינה אחרת, אוקיי? אז השאלה, האם לא בזבזו את הסופה? היה סופה באמת, היה מקרה טוב, אבל למה לא השתנה שום דבר? בגלל שאני למדתי בבית הספר את לנין, את ספרי לנין, לנין כתב מה זה מצב מהפכה, שלושת הדברים שצריכים להיות בשביל יהיה מהפכה. הדבר הראשון צריך להיות שמלמטה לא רוצים להיות כמו שהיה, הדבר השני, מלמעלה לא יכולים לנהל את המדינה כמו שהיה, אבל הדבר, זה שתי הדברים היו. אבל לנין אמר שיש גם דבר שלישי שצריך להיות, ובלי זה לא יכולה להיות שום מהפכה. הדבר השלישי, יש איזשהו כוח מאורגן שיכול להביא את השינוי פוליטי. אז זה מה שלא היה. וחוץ מזה, במהפכה, אני לא שמעתי שום דבר קונקרטי. עם רוצה צדק חברתי, עם רוצה להיות יותר טוב. על הסיסמה הזאת היו יכולים להיות כל המפלגות, כל הממשלת ביבי וכל הטייקונים היו יכולים ללכת אחרי הסיסמה הזאת. עם רוצה להיות יותר טוב, זה בסדר גמור. וההמלצה לגבי התקשורת. לגבי התקשורת, מה שאני חושב שלבנות עוד עיתון או לבנות עוד משהו זה לא יכול להיות, לא יכול לעמוד בתחרות. מה שצריך לבנות זה צריך לבנות משהו שזה יהיה בלוגים פלוס, אבל זה אתר מקצועי, אבל שעושים אותו בצורה בלוגרית, שכל הכתב של האתר הוא יכול לא רק לכתוב את הכתבה שלו, אלא גם לדבר עם תחת כתבה של איש השני, וזה השיטה שקוראים אותו Web 3.0, השיטה החדשה, ושיטה שהכי טוב מעשים את כל הדברים החברתיים, לא רק בשפה האנגלית, וגם בפרסית ראיתי את הדברים דמים, וגם ברוסית. תודה.
תודה רבה. אנחנו נשמע את עמית, אנחנו ניקח 5 דקות לרשותכם זמן פציעות, כדי שגם יגיבו פה בפאנל. אני אעשה באמת קצר, השאלה שלי מוכוונת בעיקר לאסמה למען האמת, למרות שאני אשמח... אתה בכל שומע, עמוד. אני אומר, השאלה שלי מוכוונת בעיקר לאסמה, אבל כמובן שאני אשמח לשמוע גם התייחסויות אחרות. במיוחד דווקא אחרי עזה, שבשבילי היה איזשהו קריאת השכמה לזה שבתור פעיל במחאה יש לי גם איזושהי אחריות על זה שזנחנו את העניין הזה, ופתאום עכשיו הוא רואה את כוחה של התקשורת שביבי לוחץ על הכפתור ריסט, או כמו שאנחנו קוראים לזה רצועת עזה, והתקשורת מתנהגת בהתאם וכולם מתנהגים בהתאם, ואני חושב שיש לנו איזושהי אחריות על זה. זה לא השאלה, זה הקהל חטא, אבל אני חושב שכן, ואז אני אומר לעצמי, אולי הם בכלל צריכים להתחיל ממקום אחר. וכל השיעתוק מבנה כוח האלה שדיברו עליהם, גם בתקשורת, אבל גם בתוך המחאה, שבתור כן פעיל של קבוצה של פריפריה, היה שיעתוק מוחלט מהעיניים שלהם, אני לא חושב שיש מה להידיין על זה. ואני שואל את עצמי, אז אולי היינו צריכים להתחיל מנקודה אפילו יותר בסיסית, ואז אני אומר, ואני אומר את זה בגלל שאני מאוד מעריך אותך, שבעצם זה מה שאת עושה כבר שנים, וזה לא תופס. זאת אומרת, יכול להיות שכל זה חלומות באספמיה של מהפכנים, סליחי לי אורלי, ושכולנו פה כאלה באיזשהו מקום, אבל רוב האנשים לא, כמו שהוא אמר, רוב האנשים רוצים לחיות יותר טוב, וזה מה שמעניין אותם, צדק זה בסך הכל מילה שהשתמשו בה, זה לא באמת הנושא פה. שאלה קצרה, 30 שניות. אני רוצה לשאול לשאלה, עד כמה באמת התקשורת אשמה? כולם מדברים, אני השתתפתי במחאה והייתי חלק, עד כמה התקשורת באמת אשמה? זאת אומרת, במצרים, התקשורת לא חיבקה את המוחים. התקשורת לא חיבקה את המוחים, התקשורת לא ממש לקחה בידם, אמרה להם, כן, מכאן ומכאן וזה אשם. אלא יצא נגדם וסרסה אותם בפעמים. ובכל זאת מוחים, אז אולי כולנו שמדברים על מהפכה, זה לא באמת הרצון, אולי כמיהה בשינוי. אולי אנחנו מפחדים מההשלכות. אוקיי. אז קודם כל אני רוצה להתייחס למה שהספקתי לרשום. בעניין הפוליטי והחברתי. אני לא מבינה מה זה חברתי בלי פוליטי. לא, קשה לי לעכל את ההפרדה. הרי ההפרדה הזאת היא זאת שהורגת אותנו. והיא זאת שמביאה אותנו למצב שביבי עוד פעם ייבחר. רגע, רגע. מי בכלל חברתי? חברתי ומדיני. לא, היא התכוונה פוליטי נגד ביבי או לא נגד ביבי, אם הבנתי נכון. לא משנה, אני מדיני, חברתי, פוליטי, אני בעיניי זה חבילה אחת. זאת אומרת, יושבת אותה ממשלה, זה לא שיש ממשלה לחברתי, ויש ממשלה למדיני, ויש ממשלה לערף מה. וכל אחת זה סיפור אחר שאין ביניהם קשר. זה אותה ממשלה, זה אותה מדיניות. שיש קשר בהקשר של הימין, כן? אני חייבת להודות, הם מאוד עקביים. הם ימין במדיני והם ימין בכלכלי. השמאל יש לו בעיה, יש לו סכיזופרניה. השמאל שלו הוא בכלל ימין בעיניי, כן? שמשמר את אריאל. אבל זאת אומרת, אין שמאל אמיתי במדינה הזאת שכיום בכנסת, אני מתכוון. צריך לבנות אותו. המחאה הייתה הזדמנות לבנות שמאל אחר. שמאל שהוא גם יהיה שמאל סולידרי, ערבי, יהודי, אשכנזי, מזרחי, כל ההפרדות למיניהם. ושהתוכן שלו יהיה חברתי, וגם אין ספק שהשאלה המדינית הייתה חייבת להיות חלק בלתי נפרד, כי אם רבע מהתקציב, אם לא יותר, הולך לביטחון, או שהוא עכשיו הלך לכיפת ברזל, במקום ללכת ולפתור את הבעיה, אז הכסף ימשיך לזרום, לשמר את הבעיה. הביטחונית, והכסף לא יגיע אף פעם לצדק החברתי. אם כמה אפשר להמשיך ולהתעלם מזה? זאת אומרת, אנחנו, כשהיינו בתוך המחאה, אני רוצה להגיד משהו לגבי מה שאמרת אודי. אורי, סליחה. אני לא התייחסתי למחאה הזאת כתל אביבית אשכנזית ויצאתי נגדה, כן? היה לי גם במאהל בבקל גרבייה ויכוח עם חנין זועבי, כן? כשאני באתי למאהל ואמרתי חייבים שהחברה הערבית חייבת שיהיה לה את המחאה שלה ושתהיה בתיאום, יש ועדות תיאום בסוריה, גם פה יהיה ועדות תיאום בין הערבים ליהודים וכל אחד יעשה באזור שלו, בפריפריה, בכל מקום. שברור שרוטשילד יש לה מסר רציני ביותר, שזה קורה במדינת תל אביב, מה שנקרא, זה מסר מאוד נעשה שזעזע את המדינה, אין מה לעשות. אולי איפה להם את הקרת? גם אישה היום, האישה היום, נגד האלימות. רגע, סליחה, אני אשתדל. אז העניין הזה נתקל בחומה, אבל אני חושבת שכן יש חשיבות שהמחאה הזאת הייתה בתל אביב. אין ספק, וגם במצרים זה היה בקהיר.
ובגלל שבקהיר זה היה, בגלל זה זה תוך 18 ימים נגמר, ובגלל שבדמשק לקח שנתיים עד שזה הגיע לדמשק, בגלל זה אנחנו נטפחים שם עדיין. עכשיו, השאלה הזאת של עיר הבירה האמיתית, הכלכלית, זו נקודה מאוד חשובה, ולכן אנחנו היינו בפנים כדי להגיד גם שלום אמיתי, גם שוויון וגם צדק חברתי, חייבים ללכת עם זה כחבילה אחת. לפחות לחנך, לפחות להעביר את הזרם, עד שיקח זמן, ייקח כמה שיקח, אבל הדברים צריכים להיאמר וצריך לעבוד עליהם. לגבי עזה, העניין הזה עם עזה שקרה עכשיו, זה בהחלט הראה שה-80% שתמכו במחאה הפכו ל-80% שתומכים במלחמה. וזה מסביר למה לא קיבלנו כלום מהמחאה. זה מסביר למה זה לא עזר המחאה באיזשהו אופן, למה? זה מסביר משום שבסופו של דבר אם אתה לא נוגע, אם אתה לא דורך על היבלת הזאת, אם אתה לא מפוצץ את המוגלה הזאת, אם אתה לא מעלה את השאלה הזאת על השולחן, ובזמן שיש לך את הכוח הזה להעלות אותה על השולחן, אז היא אוכלת אותך בסופו של דבר. וזה מה שקרה, שהם השאירו את המושכות באותם ידיים, באותו כוח פוליטי, ואמרו לו, אנחנו הרחוב מוחה נגדכם, אבל אתם תמשיכו, המנדט ימשיך להיות לכם. והשינוי הפוליטי היה חייב להיות שמה שאנחנו באנו והצענו, או אחרים הציעו, שהפתרון חייב להיות פתרון מדיני וחברתי בו זמנית, ואנחנו תובעים ממך להסתלק. עכשיו, מה זה אומר להסתלק? זה אומר קודם כל שכל מי שיבוא אחריו, כן, ברור שזה לא יהיה הכוח הסוציאליסטי שעוד בהקמה, יבוא כל כוח אחר שיבוא במקום ביבי, יצטרך לקחת בחשבון שהעם רציני כשהוא אומר אני דורש צדק חברתי. וזה לא היה לנו, זה לא הייתה הדרישה הזאת, ההנהגה של המחאה הייתה נקודת החולשה המרכזית ביותר שלה. ועדיין אני חושבת שמה שקרה בעזה היה מאוד חשוב, כי זה הבהיר לעם שברגע שאתה לא יוצא נגד הממשלה הזאת, זה לא רק שלא תקבל צדק חברתי, אלא גם תיהרג. גם תהרג וגם לעולם יישאר פה מצב של מלחמה. זאת אומרת, בסופו של דבר הממשלה הזאת גם הורגת אותך במשכורת, גם הורגת אותך ברווחה שלך וגם הורגת, לוקחת ממך את החיים. אז זה עוד יותר צריך להיות סיבה שהממשלה, שהעם יצא נגד הממשלה שלו. שתי הערות, הראשונה קצרה, השנייה אולי טיפונת יותר ארוכה. ההערה הראשונה היא לגבי מספרים, כמויות של אנשים, ואני רוצה בעניין הזה לומר שבאשר אנחנו בתוך סוג של משחק כוח, וזה מה שיש, אז בשלב, בגל הראשון של המחאה, המספרים הגדולים של האנשים שיחקו תפקיד של כוח מאוד מאוד חשוב. אבל כשאנחנו שוב פעם מסתכלים על ההיסטוריה הכוללת של תנועות לשינוי חברתי בעולם המערבי מלפני המהפכה הצרפתית והמשך הלאה, אנחנו יכולים לראות הרבה מאוד שינויים חברתיים משמעותיים שנוצרו ונדחפו על ידי קבוצות מאוד מאוד קטנות של אנשים, ובלבד שהקבוצות האלה ידעו לעבוד כמו שצריך והייתה להם סבלנות לאין קץ. אני חושב שהסגנון של 2012 יותר דומה לדבר הזה, כלומר זה סוג מסוים של חזרה לשגרה של הפעילות האקטיביסטית. אם רק אני אזכיר לכם דוגמה אחת קטנה והיא באמת לא הכי משמעותית, אבל סתם, ארבע אמהות, באמת היה ארבע אמהות, זה לא היה 300,000 איש, והדבר הזה הוא בעל משמעות מאוד מאוד גדולה. זו הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה, רגע, נוגעת לעניין הפוליטי. אני רוצה רק להזכיר, יכול להיות שהאזכור הזה עבור רוב האנשים הוא לא רלוונטי, אבל מבחינתי הוא סופר רלוונטי, מכיוון שאני הייתי המון המון שנים פעיל מאוד, גם כיושב ראש קשב, גם במסגרת כל המחקרים האלה וגם מכל מיני סוגים אחרים של דברים בעניין המדיני הפוליטי של שמאל ימין. חלק מההיגיון של הסופה הזאת, סנדי, שעברה, הסופת המחאה הזאת בעולם, לא היה רק שיש כאן קבוצה של אנשים שיוצאת כנגד הקטגוריזציות המסורתיות של כוח, של השלטון הקיים, של הסיסטמה הקיימת, אלא זאת קבוצה של אנשים שיצאה באותה מידה נגד הקטגוריזציות השגורות של האופוזיציה לכוח הזה. כלומר, חלק מהמהפכה הזו שהסתובבה בעולם אמרה, זה לא רק שאנחנו נגד מה שקורה, אנחנו גם נגד האופן שבו האלטרנטיבה מנוסחת. כלומר, במובן הזה, אנחנו ממש בהתחלה של תהליך, לא בשלושת הימים של לנין, אלא בהתחלת המאה ה-19, עם התחלה של חשיבה על סוציאליזם, נניח, ואולי
עוד 10 שנים או 20 שנה או משהו כזה, הדבר הזה יבוא לידי ביטוי באמת במהפכה, אבל המהלך שאנחנו נמצאים בתוכו עכשיו הוא מהלך של לנסות להבין from scratch באיזה סוג של עולם אנחנו, חיים ומה אנחנו מנסים לעשות. מבחינתי האישית, במובן הביוגרפי אפילו שלי, אני השקעתי המון שנים בצד הזה המדיני, הגעתי למסקנה אישית ששם אין לנו מה לעשות, לא בגלל שלא אני לא רוצה לעשות, העברתי על זה חתיכת חיים, אין, הנושא הזה כרגע, בהווה, הוא נושא סגור. אני רוצה להזכיר לכולכם, הפתעה מסוימת, ביבי יהיה ראש הממשלה גם של הממשלה הבאה, ואפילו אם היינו מוצאים עוד 2 מיליון אנשים לרחובות, זה לא היה משנה את זה. יש סדק אחר, משמעותי, שדרכו אפשר להיכנס כדי להגיע לאותו מקום בדרך יותר ארוכה, אבל אין דרך קצרה. ובמובן הזה, למשל, אני חושב, עם כל זה שהמשמר, אותם פעילים מרכזיים ביותר בו, נוטים לשמאל, בכל זאת אני חושב שחלק מהמשמעות של המשמר וההצלחה שלו נובעת מהעובדה שהוא הצליח לייצר שפה שמדברת אל מעבר להבדלי שמאל ימין. ולכן אנחנו פתאום בעמדה המשונה הזאת שלהגיד לליכודניקים תצביעו בעד זה ואל תצביעו בעד זה בפריימריז הפנימיים שלכם, כלומר באיזשהו מקום הצלחנו to transcend סוג מסוים של שמרנות שמאלנית שאני חושב שהוכיחה את עצמה כבר כלא יעילה. אני מאוד מקווה שאני אתאה והיא תעבוד, לדעתי יש לו סיכויים מאוד נמוכים, ולכן אנחנו מחפשים את הדבר החדש. תודה רבה. אני חושב שהאולם המצומצם מאוד מעיד על משהו, אנחנו עדיין בתוך 2012, אנחנו אפילו לא כבר ב-2016, מדברים על איזה היסטוריה רחוקה. ואני חושב שמה שעולה כאן זה, הייתי אומר, הרהורים טרום שינוי. כלומר, האם מדובר פה במהפכה לניניסטית חובקת עולם, או האם מדובר... האם הקוטג' יקר וצריך שהוא יוזל? מי אנחנו בכלל? מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים להיות בשלטון, אנחנו רוצים להחליף את השלטון, אנחנו רוצים להשפיע על השלטון. אפילו לנקודת המוצא בעצם עוד לא הגענו. אני חושב שבמובן הזה יש פה ייצוג יפה למעגל שאין ממנו מוצא. אני חושב שבגדול לא התייחסתי קודם למחאה ככזאת. הכישלון הגדול של המחאה, מכיוון שהייתה רובדית ומכיוון שהיא הוגדרה בסופו של דבר כמחאת מעמד הביניים, היא בעצם נשארה תל אביבית. גם עם שלוחות בפריפריה, כל אחד יכול לספר, הייתי באום אל פחם, הייתי באר שבע, אבל בסופו של דבר ציבור ענק לא הצטרף כלל למהלך הזה, מפני שהוא נתפס כצבוע בצבע פוליטי. יכול להיות שהיו עוד 1,000,000 איש שהם נקרא להם הימין הרך, הדתיים הכאלה וכאלה, והיה לי שיח עם עמיתים מהתקשורת הזאת שאמרו אנחנו לא יכולים להצטרף אליכם כי הרי בסופו של דבר בזרמים התת-קרקיים אתם ואנחנו לא מדברים באותה שפה. בואו נזכור את הנקודה הזאת. ולסיום אני רק רוצה להזכיר דבר אחד, אני באמת לא אדם יצירתי מאוד, אבל רמת היישום היא רמה שאני שקוע בה, ויש בכל זאת לנגד עינינו מונח איזשהו מודל שאני בשלב מסוים חשבתי שהנה מודל שיכול לפחות לשמש השראה לסוג של הצלחה. זה אולי לא באמת להסתער ישר על הליכוד ועל העבודה ולהפוך אותם למפלגות רדיקליות, אבל כן להיות איזושהי תנועת על חוצה זרמים, הייתי אומר וריאציה על שלום עכשיו. אולי בואו לא נעשה קופי רייטינג כרגע איך בדיוק נקרא לה, אבל שהיא בנויה מקבוצה של פעילים שמתארגנת, שמייצרת הנהגה, שמייצרת מנגנון, שיש לה כוחות סאב פוליטיים שאפשר לגייס אותם מתנועות נוער ועד גופים שונים אחרים, וכמובן שיטת האוטובוסים שאי אפשר בלעדיה לכנס 1,000,000 איש. והקבוצה הזאת שפעלה באופן קונסיסטנטי ובסך הכל מגובש למרות מחלוקות פנימיות רבות, הצליחה מ-1978
עד 1993 לחולל סוג של מהפך תודעתי כאן, שבעצם יצר את הקרקע למערכת הפוליטית, יצר מעין רוח גבית כדי לעשות את השינוי הגדול שהסכם אוסלו ביקש להביא. אני לא נכנס כרגע לשאלות למה זה לא צלח, זה נושא מעניין שלעצמו. אני אומר, המהלך הזה היה נכון, ואחרי הסערה הגדולה, אם הייתה כזאת, היה רצף של הפגנות, הפגנות בתגובה, הפגנות בתמיכה, וכל מיני נגזרות חברתיות, תקשורתיות, שבסופו של דבר הוא, יש כאן איזשהו גוף עקבי, ברור, מאורגן, ואפשר להישען עליו, ויש בו גם איזו יכולת סחיפה למי שמוכן לעלות על האוטובוס הגדול הזה. אני חושב שבעצם, אם אנחנו מסתכלים על איפה עומדת התנועה החברתית, בואו נאמר, של 2011, אז אפילו מספר טלפון של חברת אוטובוסים עוד לא קיים. של אסמה, הנושאים הכלכליים יכולים להוות מכנה משותף רחב יותר בחברה הישראלית מהנושאים המדיניים והפוליטיים. ולצערי הרב, כל פעם שרוצים לעשות דה-לגיטימציה למי שעוסק בנושאים הכלכליים, וזה הנושא של הפאנל שלו, שלנו, צובעים אותו בצבע פוליטי של שמאל. והבעיה הזאת היא אינהרנטית גם לתקשורת הישראלית, והיא מתמקדת בה כי זה השיח שהיא מכירה. כי התקשורת הישראלית היא ברובה תקשורת פוליטית ולא תקשורת כלכלית. ולכן אני חוזרת להערה שקצת היה תמוע בעיניי, שהנושא הכלכלי שהיה במרכז המחאה וטופל על ידי העיתון כלכלי, לא טופל במחקר שלכם. אם נחזור לנושאים הכלכליים שיכולים לעבוד מכנה משותף רחב, גם הוא לא כל הנושאים הכלכליים לצערי הרב. עכשיו השאלה מה עושים, או שנשארים בגישה שאנחנו מכירים אותה מציאותנו של הקיצון, אנחנו נשארים בעמדתנו הקיצוניות ואנחנו רוצים ללכת גם שמאל, מדיני, פוליטי, חברתי והכל, ומי שלא בא איתנו אנחנו לא הולכים איתו, או שמנסים לעשות תנועה חברתית למנימת למען איכות חיים בחברה הישראלית, שאני מסכימה שקשה לקיים אותו עם כיבוש וקשה לקיים אותו, אבל מה לעשות שאנחנו שחושבים כך לא הרוב. וזה דבר מאוד עצוב. עדיין בעובדה שאנחנו חיים כאן ולא עוברים למקומות אחרים כמו שהציע לנו ברק, אנחנו צריכים למצוא מה המכנה המשותף שלנו. סליחה? יעבירו אותנו. אין לי בעיה. פינלנד, אין לי בעיה. עדיין אנחנו צריכים ליצור מכנה משותף עם אותם אלה שחושבים אחרת איתנו, והדוגמה של נפתלי בנט במפד"ל היא דוגמה מאלפת מבחינתי, כי זה אדם עם סדר יום כלכלי מאוד ברור, שנבחר לראשות מפלגה שהסדר יום הכללי שלה הוא בדרך כלל סדר יום מדיני. ולכן אני חושבת שחנוך צודק, השאלה איך מתארגנים לא רק במובן של צדק חברתי, אלא מה הוא כולל, האם הוא כולל את כל הקצוות, באיזה רמה, ואני רוצה להזהיר מפני ייצוג עובדים, הנושא של האוקסימורון של זכות הייצוג, ולאן שהגיע עופר עיני ולאן שהוא מוביל אותנו, הוא דבר שאנחנו צריכים לדון בו בתוכנו ולהוקיע אותו, לא רק לחבק אותו, כי הוא משרת את האינטרסים המפלגתיים שבמפלגה כזו או אחרת. אז רק אני מציעה שבואו ננסה לחשוב מהו סדר יום חברתי, כלכלי, שיכול להוות סדר יום למרבית התושבים במדינת ישראל, אז מה יהודים וערבים כאחד, וסביבו לנסות ולהתכנס, לעבוד ביחד עם גופים ועם סדקים כמו המשמר החברתי, ולתכנן את 2015. אני רוצה להגיד לך שאני בדיוק יוצאת מהמקום הזה, שאני אומרת שיש מחנה, זה מה שאני מחנכת נוער בכפר הירוק ונוער בטרסנטה ועירוני י' ביפו, אני אומרת להם, בוא, אני רוצה לשים בצד את הקונפליקט, כי על זה כרגע אנחנו לא יכולים להסכים, אבל זה נמצא אצלי בראש, בוא נדבר על המחנה המשותף היום, על יוקר המחיה, ועל זה אנחנו נצא לרחוב, אבל אנחנו, אני אומרת, התנועה זה תנועה. התנועה, אתה לא יכול להגיד לה מה היא תהיה, אבל אני אומרת על ההנהגה של זה, על הזרמים שבאים להנהיג דרך אחרת, על הכוחות הפוליטיים, איך הם צריכים להתנהג בתוך התנועה, והתנועה יבואו כל מיני אנשים מהימין הפוליטי, מהלא יודעת מאיפה, כי כולם בתוך אותו מצב כלכלי קשה, הם יגיעו ואנחנו רוצים לקדם פה את הזרם שאומר צריך לחבר בין הדברים, אבל אנחנו נהיה בתוך אותו שטף, בתוך אותו שיטפון של אנשים שיוצאים על הדבר המשותף. ואני רוצה להגיד לך שבתוך הדינמיקה הזאת, שכולם צועדים, כולנו צועדים ביחד, כן? יהודים וערבים שלא תמיד חושבים אותו דבר, וגם ערבים וערבים שלא תמיד חושבים אותו דבר בשאלות הפוליטיות, כן? כאלה שתומכים באסד וכאלה שיוצאים נגד אסד,
בסופו של דבר הדינמיקה הזאת יכולה לקרב לבבות ויכולה לשבור חומות לאומיות ויכולה כן, בסופו של דבר כן צריך להגיע למקום שכן להציב את השאלה הפוליטית על השולחן כי היא בסופו של דבר המהות של הקיום שלנו פה. המון תודה לכם, אני חושב שהמעניין פותח הרבה שיחות ואנחנו ממשיך לעשות את השיחות האלה. המשך יום טוב.